שלום, הייתי בפיראט האדום וקניתי משם B-Buddies, שזה חברים. אתם יכולים לראות שיש פה כל מיני חיות עם תחפושות כאלו. זה עלה 10 שקלים ויש סך הכל 26 לאסוף ומקבלים שני כרטיסים. אלו הדמויות, יצאו לי כבר 6, אז בואו נראה מה יהיה עכשיו. טוב, אז אני אזיז את הקלפים אחורה ואני אגזור את זה פה בערך. וואו, יצא לי משהו טוב, ראיתי משהו חמוד. יש רגע יש, איזה חמוד יש. טוב, אז יצא לי קצת מקומט פה. יצא לי את החתול המצרי, קוראים לו, אני חושבת, רמי אוסס או רמסס או משהו, נראה לי משהו כמו רמסס, רמאוס, כן, רמסס, משהו כזה. Will you help me build a pyramid? אם נעזור לו לבנות פירמידה. וכלב אסקי חמוד, do you like snow? Like snow as much as I do? Yes. שואל אם אני אוהבת שלי כמובן. חמודים, זה כאילו מדבר ושלג. חמודים, זה כאילו כתבו פה כזה מיהו, כאילו רמיהו סס. בואו נראה אותם מקרוב. יו, איזה חמוד הוא עם העיניים, איזה חמודים. טוב, נראה אותו מקרוב. איזה עיניים יפות עשו לו, צבע כחול וצהוב כזה. וואו, בין האהובים עליי. יפה. והכלב אסקי, תראו איזה חמוד, צבע לבן כזה עם כתום. אבל הצביעה פה קצת בעייתית, אני צריכה לצבוע את זה בכתום. אני רואה יש לו זנב קטן, ממש חמוד. וכמו שאתם רואים יש פה צמיד כזה, הוא מגיע במארז של ה-30 שקלים או 40, המארז הגדול יותר. שם יש, אני ראיתי מארז של 10 כאלו עם שני צמידים ב-50 שקל, אז זה גם שווה. כי חבילה אחת עולה 10, אבל הם חמודים מאוד, מאוד אהבתי. וגם שם אתם רואים, יש 3 מיסטרי ו7 שאתם כאילו רואים מה אתם מקבלים. זה מגניב, ממש חמודים. ואפשר לתלות אותם על עוד דברים, פשוט פותחים פה ותולים את זה איפה שרוצים. ומאחורי הקלף יש כאן את כל הדמויות שיש, כל החיות ואת השמות שלהם. אז יצאו לי כבר אותו ואותו ואותו. אותה גם. אני הייתי רוצה שיצא לי את הגנרל מרקוס הזה. חמוד. ויש פה פיל תאילנדי כזה. וכמובן את ה-3D ואת כל אלה. טוב. זהו, מקווה שנהניתם ונתראה בסרטון הבא. ביי!